קורה חבר'ה, אנחנו בתוך האסטון מרטין וונטג' החדשה 2018, חדשה לחלוטין, מקדימה מנוע חדש, זה נכון מנוע ישן ומוכר של מרצדס, 503 כוחות סוס, מומנט, אזור ה-60, 60 פלוס כגם, לגלגלים האחורי, כל הכוח יורד דרך תיבת הילוכים של ZF8 מהירויות. אנחנו נמצאים כאן בכביש, בתוך היער, כביש מתפתל. זה הזמן לבדוק איך השלדה שחוזקה מרגישה, איך הבילשטיינים שיש לנו כאן מרגישים. אני נמצא במצב ביניים כרגע, מצב ספורט פלוס ומצב ספורט פלוס גם בבולמים. אני יכול לשחק בין ספורט פלוס לטרק לספורט, אני נמצא בדיוק באמצע. וחלק הכי מגניב במכונית הזאת, אחד הדברים המגניבים, זה הסאונד שהוא נשמע ככה כשמדביקים את הרגל לדוושה. המכונית מגיעה עד המנתק, עד המנתק. ניתן למכונית, למרות שהיא לא התחממה יותר מדי, ניתן לה להתקרר. אנחנו בתוך איזה עיירונת קטנה, עוד רגע נצא ממנה, נעשה עוד איזשהו סשן קצר ואז ניפרד מכם לשלום. בגדול אולי זה הזמן לדבר קצת על המכונית. אז המכונית הזאת היא בעצם השנייה, הסנונית השנייה בתקופה החדשה, בעידן החדש של אסטון מרטין אחרי ה-DB11. DB11 בעצם הוצגה ב-2016 בתערוכת ג'נבה, וזאת השנייה. יש את ה-DBS שהוא גם אותה נפגוש היום, אולי אפילו נצלם לכם אותה. והיא מנסה להתרחק מעולמות ה-GT, מי שרוצה GT, גרנד טוריזמו ולנסוע למרחקים, הוא לחפש את ה-DB11. זאת היא מכונית שרוצה להתחרות במכונית ספורטיבית מצוינת אחרת, שקוראים אותה 911 GTS, פורשה 911 GTS. יפה, הנה, למדנו משהו, נחזור למצב ספורט פלוס. שמעתם את הסאונד, אוטומטית משתנה. המכונית הזו עושה 0-100 תוך 3.5 שניות. 3.5 שניות, זה מהר, וזה הנעה אחורית, זה לא הנעה כפולה. שתבינו כמה כוח צריך לרדת למטה, והגלגלים שלנו הם בחתך נמוך, אם אני לא טועה 255, בשוקי 20 אינץ', 35 החתך, והם מייצרים יופי של אחיזה בסופו של דבר. גם בפניות הם די מדויקים. זהו פחות או יותר חבר'ה, ככה באמת נגיעה קטנה מהיום הזה שלנו. אסטון מרטין מנסה ללכת לדרך חדשה מגניבה, ואני אפרד מכם מה שנקרא בצורה הכי מגניבה שיש. נשים הכל על טרק, ניתן למכונית לפנות להתרחק ועשה את הדבר הבא. הוריד לי לוח שני, הוא מגיע למנתק. הופה! צ'או חבר'ה, נתראה בהמשך.